כשיצאתי לפנסיה, חזרתי לירושלים. כמו שהבטחתי לעצמי הרבה שנים, פתחתי חנות מזכרות קטנה. חוץ מקצת תיירים, נכנסו לחנות המזכרות שלי גם כמה סטודנטים. הם עומדים שם בפנים אדומות של סטודנטים שרק עברו לגור בירושלים. ואז הם נכנסים ומעמידים פנים שהם מחפשים לקנות משהו. בעצם הם רק רוצים להתחמם קצת עד שהאוטובוס שלהם יגיע. אני מבין אותם. אני מבין את העצבות שהעיר הזאת משרה עליהם, את הכבדות של הבניינים הקודרים, את הקור, את הגעגועים. גם אני הייתי פעם בדיוק כמוהם. איך אפשר לעזור לאדוני? מה זה? לא, אני רק מסתכל פה. לא, תיקח, תיקח. זה קצת יקר, אבל אני אעשה לך מחיר. אם אתה מתעניין בדברים כאלה, יש לי עוד משהו. יפה. קלטת יפה. זה המטבח המבולגן שלי. אני קורא לו ירושלים, מבט מהר הכלים. בוא. איפה אתה, בקבוק עם אוויר מארץ הקודש? מה זה? איזה ריח נפלא. זהו שחזור מדויק של האוויר של בית הקפה של הסטודנטים. תריח. שם היינו בברים. הנה. הסיגריות הזולות של ברכה. אלה הסיגריות תוצרת חוץ של דוד. הם מרצה לי שעות על העיתונות של הקולנוע, על הציור. זה הבושם של קרון. הייתה אצלנו בחילופי הסטודנטים. וזה האוויר הצלול והמפורסם של הערים. הייתי מריח אותו בבוקר, לפנות בוקר שהייתי חוזר הביתה. לבד. אתה רוצה בקבוק? יש לי עוד אחד באיזשהו מקום, אני יכול להכין לך, כדאי לך. רגע! יש לי משהו במיוחד בשבילך. לא. האוטובוס שלך עוד לא הגיע. עוד רגע, טוב? אתה יודע מה זה? תחנת אוטובוס. לא. אני הייתי קורא לזה ספסל הרעיונות. היו בקרים שהייתי מאחר את האוטובוס, כי הייתי נשאר ער כל הלילה, מנסה למצוא רעיונות לציורים שלי. הייתי מתיישב על הספסל הקפוא, מתכנס בעצמי כדי להרחיק את הקור והבדידות. פתאום, משום מקום, היו עולים לי המון רעיונות לראש. הרעיונות הכי טובים שלי נמצאת על הספסל הזה. האוטובוס שלך כבר הגיע. אז להראות לך את זה? לא, אני אכנס אליך מחר. בסדר, ראיתי שזה מוצא חן בעיניך. גם ככה אני פה מספיק, אז זה לא משנה. קח. תשלם כשיהיה לך. גם אני הייתי פעם בדיוק כמוהם. לכן לא היה אכפת לי לתת לו חינם את המזכרות. אולי הם יעמדו יום אחד על הטלוויזיה שלו בסלון ויוכל להיזכר במה שאני שכחתי כשעצבתי. שהדברים שקרו לך בירושלים לא יהיו לך בשום מקום אחר.